יפה ואת לא מוכנה להקשיב לו. את אומרת אתה לא רואה טוב, הוא אמנם בלי משקפיים אבל הוא יחסית קרוב. ולפעמים את אפילו מאמינה לו לכמה שניות, וזה גורם לך להרגיש נפלא, גורם לך לקוות שאולי יום אחד גם את תוכלי לעמוד מול המראה זקופה, לראות עצמך כמו שהוא רואה אותך, ולומר בקול כמה את יפה, כמה את יפה. הוא אומר לך שאת יפה ואת חושבת שהוא מגזים, הוא אומר לך כמה את יפה ואת אומרת לו